ומאור שלמה. עשית פעם כזה? לא כזה כזה. לא כזה כזה? אז איך אתה מתיישב פה עם איזו תחושה? לחוץ. כי מה? קשה לי כאילו להתרגל לטייטלים, לפוקוס ברזומה. כי הסתכלתי לקראת הרעיון איך מתארים אותך. נער הפוסטר העכשווי של ההייטק. מתחבר? עוד לא. ילד הפלא. עוד לא מתחבר. כוכב ההייטק שכולם אוהבים לאהוב. וואו. לפגוש אותך זה כמו לפגוש את מרק צוקרברג. מאיפה זה? זה מה שכתוב בעיתונות. האחרון שבהם ראיתי, הרוקסטאר של ההייטק הישראלי. משהו מזה נוגע בך? זה מרגש אותי מאוד, כן. אבל צריך להתרגל לזה גם שלהרגיש שיש לי דברים להגיד. זה עדיין איכשהו לא בא לי טבעי. אתה אומר, איך אני קשור לאירוע הזה? כן. לא יכול להיות. דברים קרו מאוד מהר. ממש מהר, כן. זה המחשב? זה המחשב. לא החלפת אותו? חבר הכי טוב שלו. לא החלפתי, גם לא הסכמתי לעבור עוד למחשב, וואי, רק שלא ידעו את זה, אבל שלא הסכמתי לעבור למחשב של וויקס עוד. אנחנו לא זוג, אנחנו זוג עם מחשב, זה ה... ואתה לא מוותר עליו, זה הקמע? כן, ברור. לא מחליפים סוס מנצח. זה סיפור שלא יכול היה לקרות לפני עידן ה-AI. איך בחור אחד עם מחשב אחד מצליח לגמרי לבד, ואפילו בלי שהתכוון, לחולל מהפכה בסדר גודל עולמי. יש לך את הקובץ הראשון? תראי, כל אלה זה השלבים. ומה שעוד יותר בלתי נתפס, שזה קורה בכלל תוך כדי חופשה במזרח, כשהוא מנסה לעזור ליובל בת הזוג להתקין איזו תוכנת ניהול לעסק הקעקועים שלה. יש לי מלא תמונות בטלפון שאני פשוט מצלמת את מאור עם המחשב בכל מיני סיטואציות. הכי הזאת במונית עם מחשב, ואנחנו באמצע איזה חוף או עם המחשב. והוא אומר לך, אני עושה את הדבר הגדול הבא? לא חושבת, זה לא התחיל ככה התחלנו בכלל. אני סיימתי איזה 400 ימי מילואים. החלטתי שאני לא מקים חברה עוד פעם, שאני לוקח את הזמן לבנות משהו שיהיה לי כיף. עסק נחמד, כן. פאסט פורוורד, אחרי חצי שנה בלבד, הוא כבר מוכר את העסק הנחמד הזה, בייס 44, לענקית הטכנולוגיה הישראלית וויקס תמורת $80 מיליון. אגב, הסכום הזה כבר צמח ליותר מ-150 מיליון. מה זה אומר בייס 44? אז רציתי שיהיה בייס בשם, ובייס.com היה תפוס, הדומיין. זה מתחיל להציע לך כל מיני שטויות, ואז הוא מתחיל להציע לך מספרים. ואמרתי, יאללה, גם ככה פרויקט לא רציני. ואז זה נשאר איתנו. טוב, השם הזה היום הוא כבר כתובת של מיליוני משתמשים בעולם, ומאור שלמה הוא כבר הגרסה המעודכנת של ההצלחה בהייטק, אדם אחד, מחשב אחד ואקזיט אישי תוך חצי שנה. אתה מבין שהסיפור שלך הוא כמעט בלתי נתפס, כאילו זה תסריט לסרט שגם אז היו אומרים, וואו, הגזמתם? כן, אני קם בבוקר ומרגיש שזה תסריט קצת הזוי. מי שיושב בבית, מסתכל, רואה בחור צעיר, מה, 32. יליד? חיפה. אח? ילד אחרון ל5 אחים. מה עוד אתה יכול להגיד בפרטים הביוגרפיים? הייתי צופיפניק, בעיות קשב וריכוז קשות, אז הייתי מבלה הרבה מאוד זמן בצופים. אני לא בטוח שהיה ברור שאני אגיע לתחום כל כך טכנולוגי. אני זוכר שהתקבלתי לתלפיות, שבועיים לפני זה צלצלתי אליהם, אמרתי להם, תקשיבו, מחשבים, מתמטיקה, כל הסיפור הזה, לא בשבילי, לא רואה את עצמי יושב 9 שנים מול מחשב. והנה אנחנו כאן. נכון. עשיתי 6 שנים צבא, 8200 ובתוך מודיעין. וגם שמה שינית בעצם את כל האופן שבו עובדים. בצורה מסוימת, כן. היה הרפתקה מאוד מאוד משמעותית. עזבתי את הצבא, טיילתי קצת בעולם, חזרתי, חשבתי מה אני רוצה לעשות. נרשמתי לאיזה תואר מתקדם בטכניון, מצטיינים בטכניון, שמעולם לא הגעתי אליו. כי? זה לא בשבילי. אני לא מצליח לשבת על התחת בכיתת לימודים. מתי אתה פותח את החברה הראשונה שלך? בגיל 23? כן. האקספלוריום. כן, זה מצחיק, כי לא ידעתי אז בכלל מה זה סטארט-אפים. המשקיע הראשון שהגעתי אליו, הוא היה קרן הון סיכון, ואני זוכר שהגעתי לשם ועשיתי לו, איפה אני? מה קורה פה? כאילו, מה האירוע? הוא עושה לי, זה קרן הון סיכון, אבל אם אתה לא יודע, אולי לא כדאי שתהיה פה. אז קודם כל מצאתי דרך להחליק את זה. אמרתי, ברור, התכוונתי איזה בניין, הוא נורא יפה פה וזה. ולמדתי תוך כדי הדרך. גייסנו כסף. מה זה גייסתם כסף? לפי מה שראיתי, תוך 4 שנים אתם מגייסים $127 מיליון. גייסנו הרבה כסף. ושווי החברה כבר היה מעל $500 מיליון. נכון.
הייתי קם בבוקר ממש עם פחד מכמות הכסף שגייסנו ומהעובדים, האם הכל יהיה בסדר, אם לא יום אחד נצטרך לפטר אותם או משהו בסגנון הזה. הייתי עובד 16-17 שעות ביממה, וזה היה נורא קשה וזה היה נורא כיף. זאת אומרת, אם אני ברעיון הזה מנסה להתחיל להבין מה סוד ההצלחה, אז אני כבר מבינה שאחד זה נחישות, ושתיים זה עבודה קשה. כן. אני לא מאמין מאוד גדול באיזשהו כישרון שנולדת איתו יש מאין, אבל תמיד הייתי עובד נורא קשה. וגם ההורים שלי, שניהם מנהלים בהייטק, עובדים נורא קשה. ככה גדלתי כאילו, סביב הערכה כזה על עבודה קשה. אז כבר רשמנו לעצמנו נחישות ועבודה קשה, נראה מה עוד נאסוף בדרך. בגיל 29, אחרי 6 שנים עמוסות, הוא כבר הרגיש בשל ללכת הלאה, אבל אז הגיע 7 באוקטובר, והוא חזר מיד ל-8200 ל-400 ימי מילואים. אחריהם יצא לאותה חופשת התאווררות מיוחלת, שהפכה מהר מאוד לסטארט-אפ של איש אחד. אתה יודע מה? אז תעשה לי את זה רגע מסודר. מה זה Base 44? Base 44 מערכת שעוזרת לאנשים לבנות תוכנה, כלים, אתרים, משחקים, מערכות, בלי צורך בידע טכני. הם מתארים מה הם רוצים לבנות, ובייס יודעת לקחת את התיאור הזה, בשפה שכולנו מדברים, ומאחורה לכתוב את כל התוכנה. זאת אומרת, כל אחד הופך למתכנת. כן. You have the idea. Be the builder your business needs. לקוח ראשון שמשלם, אתה זוכר את הרגע? וואו, זה אחד הרגעים הכי שמחים שהיו לי. שחררתי את הגרסה הראשונה, והיא הייתה גרסה שבורה לגמרי. כתבתי עליה איפשהו אני לא זוכר אפילו אם זה היה טוויטר או משהו כזה, ופתאום נקבל התראה לטלפון של מישהו, העביר כרטיס אשראי שלהם $20. והייתי בשוק, והתחלתי לרקוד כמו... זה היה כזה קסם בעיניי, שמישהו מצא את המוצר, התחיל להשתמש בו, אהב אותו מספיק בשביל לשלם, ולדעתי כבר תוך 4 חודשים הייתי מקבל התראה כזאת כל כמה דקות. ממש כמו בסרטים, צ'יצ'ינג. ממש כל כמה דקות. בייס, מה ששחררתי אותה, תוך 3 שבועות הגיע ל$1 מיליון הכנסות. 3 שבועות? כן. $1 מיליון הכנסות? כן. כשאתה העובד היחיד? היחידי. כלומר, $1 מיליון האלה, אתה עשית אותם לבד, והם נכנסים אליך תוך 3 שבועות? כן. זה היה תקופה מאוד משוגעת, סיטואציה. אתה רואה את המספר 1 מיליון, מה עובר לך בראש? זה כסף קטן לעומת מה שיהיה? או וואו, איזה כיף, הגעתי ל$1 מיליון. המספר של המשתמשים היה יותר משנה, והתחלתי לקבל הודעות מאנשים, שינית לי את החיים, הלכתי להקים עסק, שתמיד רציתי לבנות, אני והבן שלי בונים כלי, אנחנו עפים על זה, תראה מה עשיתי בעבודה, בניתי לעצמנו מערכת לנהל משימות. הייתי מתעורר כל לילה, הייתי שם שעון כמעט כל 2 שעתיים, כדי לראות שהמערכת לא קרסה, כי ידעתי שאם אני מאבד את האמון של המשתמשים בהתחלה, נגמר האירוע. אתה אומר לי, חודשים לא ישנת. לדעתי 3-4 חודשים הייתי מתעורר כל כמה שעות, כן. כאילו התינוק שלך. ממש. זה עבודה של... אתה ישן מעט מאוד בלילה, אתה לא יוצא מהבית כמעט. ואיך אתה משכנע את עצמך לעשות את זה? זה מה שנועדתי לעשות. בתקופה הזאת שראיתי את הגרפים הולכים ככה, אז אני מבין שזה לא פרויקט חמוד, שזה החלום. כלומר, זה מין תחושת שליחות, תחושת בעילות, תחושת רצון להצליח, להוכיח מה? תחושה שאנחנו פה לקדנציה אחת, ושבא לי להסתכל אחורה בגיל 70, 80, 90, ולהגיד, אני ממש גאה במה שעשיתי. ואני מרגיש שקצת שיניתי את העולם לטובה. שלא תבין אותי לא נכון, כן? בייס היא עסק נורא חזק. פרסמתי אותה לראשונה בפברואר 2025. וואו, זה לא כל כך מזמן. ממש. במרץ כבר היינו עם 100,000 יוזרים, עם $1 מיליון הכנסות. ביוני אנחנו נמכרים לוויקס. פחות מחצי שנה. פחות מחצי שנה. עסקה של $80 מיליון. שאתה כבר ידעת שהיא תהיה יותר. כן. ושנה אחרי, היום החברה מבחינת הכנסות, שצמחה הכי מהר במדינת ישראל. מה? בכל תולדות מדינת ישראל זו החברה הכי צומחת? כן. אנחנו גם אחת החברות שתומכות הכי מהר בעולם. ברבעון הקודם, $150 מיליון בהכנסות. היום עברנו 10 מיליון יוזרים, והזרוע עוד נטויה. אתה התרגלת לקורפרט, לגודל? לא, עוד לא. בייס יחסית מתנהלת נפרד. מנסים להישאר כמה שאפשר כמו סטארט-אפ קטן, עוד שהוא כבר לא.
אבל לאט לאט מתרגלים. כל ה-claim to fame זה שבעצם אתה אדם אחד לבד, כמה אנשים כבר יש פה? היום כבר יש יותר מבן אדם אחד. זהו? היה נורא. זה המשרד, שגם עד לפני חודשיים הוא לא היה, אבל התחיל להיות צורך. היה לי יותר כיף לשבת עם החבר'ה בהתחלה. אפילו את המסכים האלה לא חיברתי. אני רגיל פשוט לעבוד כמו שאני רגיל. אתה עדיין עובד איתו? כן, ברור שאיתו, זה... התכוונת למכור כל כך מהר? לא, בכלל לא. כי מה? כי אני מרגיש שמשהו קסום קורה, ושבשביל שהדבר הקסום הזה ימשיך, אז אני לא רוצה לגעת בדבר העדין הזה. ואתה אומר, אני גם יכול לקבל יותר? זה נשמע באמת לא אמין, אבל הצד הפיננסי הוא לא היה... כאילו, זה לא היה צד בשיקולים. בייס כבר הצליחה נורא והייתה חברה נורא רווחית. ככה או ככה החיים שלי היו משתנים. וגם אחרי סכום מסוים זה לא כל כך, זה לא כזה משנה. כי אתה יודע שהרבה אנשים שדיברתי איתם לקראת הרעיון, אמרו, הוא מכר בזול. הוא יכול היה יותר, הוא היה צריך לחכות, למשל כמו אסף רפפורט, שידע להמתין. יכול להיות. כי אנחנו כולה חצי שנה. נכון. בעולם הזה זה המון. המון? המון, המון, המון. כאילו אני מסתכל אחורה שנה ואני אומר, וואו, זה מרגיש לי כמו עשור. כבר אז המתחרים הישירים שלנו גייסו $100 מיליון. Lovable. כן. אז זה היה העולם שהולך לעשות את מה שאני עושה כרגע, בלי משקיעים, בלי עובדים יותר מדי, או ללכת לגייס המון המון כסף, או לחבור לוויקס. ואמרתי, בא לי שזה יהיה בסקייל גלובלי. וזה בסוף היה השיקול הכי משמעותי, ואני כל כך שמח שעשיתי את זה. כי מה שמעת מהסביבה? לך תגייס כמויות כסף מטורפות, ולא זה למכור בזול, ולהיכנס לחברה גדולה, זה קורפורט, זה יהרוג את זה. כל דעה אפשרית, וגאט פילינג ובטן, אמרה לי שזה לא אירוע. כי מה? כי אני חושב שבתור יזם אני לא טיפוסי, כאילו, אני לא כזה מאצ'ו להרוץ לכל העולם שאני כאילו הכי תותח, אין לי טעויות, גייסתי הכי הרבה, אני תמיד מצליח, אני זה. אתה לא יודע לספר את הסיפורים. ואני גם לא יודע לספר אותו לעצמי. אז רגע, אנחנו הוספנו עוד משהו. התחלנו עם נחישות, עבודה קשה ואותנטיות, נכון? להיות מי שאתה ולא לנסות להיות מישהו אחר? כן, נכון. להיות נורא נאמן לעצמך, מה אתה חושב שנכון, ויותר חשוב, מה נכון לך. אוקיי, אז התקדמנו. נכון, התקדמנו. בנסות לפצח את הסיפור. התקדמנו, כן. מי כל הזמן אמר לך, אתה צודק? היה מישהו כזה? אמא תמיד. מה? זה לכל אורך החיים. סמוך על התחושות בטן שלך. אני מכירה אותך, הן בדרך כלל צודקות. וזה עבד לי טוב. השנה הזאת הייתה קשה במיוחד, כי לצד ההצלחה בעצם גם אמא שלך חלתה. כן, היה לה סרטן ריאות. כשהיינו בבית חולים, באשפוז, זה יכלה להיות באמת במצבים לא טובים, והיה נכנס רופא, והייתה עושה לו... תגיד, שמעת על בייס 44? זה הבן שלי, אתה מכיר? זה משנה את העולם. היא הייתה דרייבר, היא הייתה צ'ירלידר מספר 1 שלי. בתקופה הראשונה למחלה היינו בטוחים שאפשר לשלוט בזה, ולה היה נורא נורא חשוב שלא נעצור את החיים. וביולי, אני בניו יורק, חודש אחרי האקזיט, ואני מציע נישואים, ואני מצלצל לאמא שלי, כמובן הראשונה, ומעיר אותה באמצע הלילה, וואי, איזה שמחה היא הייתה, איך אני מגעגע לחיוך שלה. ויומיים אחרי זה אנחנו מגלים שהטיפול לא עובד בכלל, ושיש גרורות, ובתקופה הזאת אני נכנס לזה בכל הכוח. גם לדבר עם מומחים, עם סטארט-אפים, חוקר בעצמי עם הצ'אט, התחלתי כזה ללמוד סרטן מאפס ולהבין מה זה. זה גם היה נורא קשה, כי הצ'אט הוא נורא אמיתי איתך. אז הוא אומר לך, תקשיב, לפי הסיטואציה זה נורא נגד כל הסיכויים, אבל בתקופה הזאת אני כאילו כבר מרגיש שהמומנטום איתי, כן? כאילו... שום דבר לא יעצור אותך. עשיתי דברים כבר נגד כל הסיכויים. אני אמצא את זה, כאילו נמצא איזה משהו, נפצח את זה. אחד הדברים הבעייתיים זה שהיא בנתה אצלי כל כך הרבה ביטחון עצמי ביכולות, שהייתי בטוח שאני אמצא משהו, שאני אצליח להציל אותה, שאני אצליח להשאיר אותה איתי. אמרתי, איזה סיפור יפה זה יהיה. כן. חסרה לי נורא נורא נורא. ממש.
נפטרה לפני 4 חודשים. כן. את לא מאמינה כמה היא הייתה מתלהבת מהרעיון הזה, באמת זה היה... הלוואי, היא מסתכלת עלינו עכשיו, היא... באמת. אבל היא כן הספיקה לראות את היא הספיקה לראות הכל. והיא הספיקה לראות אותי מתחתן, וצריך למצוא דרייבר חדש עכשיו. היא הייתה כוח נורא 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 גדול. מאז שהיא נפטרה, אני מנסה לא שלא לחשוב עליה, אבל... למלא את החלל. ממש ממש. אתה מחפש נורא משמעות. כי ראיתי באמת שהכרזת בטוויטר שאתה מקים קרן למחקר בסרטן. כן. זה נורא לראות את הבן אדם הכי קרוב אליך, קמל לאט לאט. אתה אומר, לא יכול להיות שאפשר לעשות כל כך הרבה דברים עם AI, ואנשים עדיין מתים ממחלה. זה מה שאתה אומר. לא יכול להיות. אתה לא יכול לקבל את זה. כן. ומה קורה כשאתה לא מקבל משהו? עובדים לפצח את זה. עם כל הצניעות. רוב הסיכויים שאני לא אצליח, כן? אני או אחת החברות שאני אעבוד איתן. אבל את יודעת מה? ואני מתכוון לזה מכל הלב, מספיק כמה משפחות שלא יעברו את הגיהנום הזה, סבבה מבחינתי לגמרי. ובתוך השנה המטלטלת הזו הגיע המעבר הלא פשוט מ-one man show למי שמנהל מאות עובדים. תסתכל על למטה. וואו. כן, זה ממש וואו. ובתקופה כל כך מאתגרת, אחרי גל פיטורים גדול בוויקס, הוא מוצא את עצמו לצד דור המייסדים של החברה על תקן ההבטחה הגדולה, יש שיגידו חבל ההצלה. פעם ראשונה ששמעתם על בייס 44, מה אמרתם? איזה מכה, מה שהולך להיות לנו עם הדבר הזה? לא, עברנו על פרויקט שהוא בגדול היה אמור להיות משהו שהוא מתחרה. אז מה, הוא הקדים אותנו? חייבים להביא אותו אלינו? הוא עושה את זה ממש טוב. ראינו את זה ואמרתי בוא נשב ונדבר. אפשר לדבר. אפשר ראשונה הייתה פה. נכון. ממש כאן. היה כימיה, היה שיחה ממש טובה. התחלנו לדבר, אולי לשתף פעולה, אני חושב. מי עשה עסקה יותר טובה? בינינו? כן. אני בטוח שאנחנו עשינו עסקה מדהימה. אני חושב שגם הוא עשה עסקה מדהימה. אני חושב שהעסקה הזאת היא לטעמי, היא מדהימה לשתי הצדדים. באותה מידה נגיד שזה לא היה עובד, או נגיד שהייתי מגלה שכל הכימיה הנהדרת איתו זה בגלל שהוא השחקן הכי טוב על הפלנטה, ושבועיים אחרי זה הוא היה נעלם לאנשהו. הייתי יוצא די מטומטם בסופו של דבר. בעיקר בזה ששחקנו חברה שיש בה שתי עובדים. בדיוק, 50% אז אני אומר, להגיד באותו רגע מה אמרנו, ברור שזה דילמה לא פשוטה. אתה רואה את עצמך בו לפני 20 שנה? רק ראיתי באיזשהו מקום שכתבו שהוא האבישי של לפני 20 שנה. אני חושב שזה יהיה ממש מחמאה לי להגיד לעצמי, כן, הוא בדיוק אני לפני 20 שנה. בולשיט, אחי, הוא כל כך הרבה יותר מתוחכם ממה שאנחנו היינו לפני 20 שנה. הוא גם יותר מתוחכם, גם יותר מוכשר, אני לא חושב שזה נכון. אז תגיד, אתה יושב ומסתכל ואומר, רגע, בעצם באיזשהו מקום כבר יושב המאור שלמה הבא, שיעשה מה שאתה עשית לתעשייה. שאלה טובה. בייס התחילה בתזמון נורא מיוחד. ואם היינו חברה פרטית, לדעתי היינו שווים מעל $1 מיליארד היום. וחלק מהאנשים מסתכלים על זה ככה, יואו, איזה מדהים מאור שלמה וזה, אבל צריך לזכור שהתזמון שם היה נורא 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 מיוחד. זאת אומרת, אתה אומר, גם התזמון היה משמעותי. מאוד משמעותי. אז נוספנו עוד משהו, טיימינג, תזמון. כן. שזה מה, מזל? לא. רק תזמון. להיות בהתחלת המהפכה הכי גדולה שתוכנה, ותכף החיים של כולנו יחוו. זאת אומרת, לזהות את ההזדמנות. כן. כמה לחץ יש פה בחדר עכשיו? אנחנו לדעתי המאוד לא אובייקטיבית בשוק הכי תחרותי בתוכנה שהיה אי פעם. חבר'ה עושים פה עבודה שהיא לא נורמלית, סביב השעון. אני חושב שההיסטוריית ההודעות שלך יכולה לספר את זה, לא? ההודעה האחרונה ב-12:30 בלילה וראשונה ב-6 בבוקר בערוצים שלה. כן. פעם, לפני כמה שנים, איזה גודל חדר היה צריך להיות פה בשביל מה שאתם עושים? פי 3, פי 5. כן, הרבה יותר. המהפכה הזאת של ה-AI שקורית, שהיא נורא נורא מרגשת. אבל מצד שני, יש המון אנשים שהולכים הביתה. כל יום שאתם מצליחים אומר שמתכנת אחר הולך הביתה. אפילו בוויקס כבר הלכו חמישית. לא בהכרח, כי בסוף העולם משתנה ואנחנו משתנים איתו. אני חושבת שמי שיהיה פה ומי שיהיה חזק בתחום הזה, זה אנשים שהם יודעים כאילו להשתנות תוך כדי. אז כמה רחוק אני יכולה לשאול אתכם איפה תהיו בעוד, תעזרו לי, בעוד כמה? 3 חודשים? מה? חודשיים קדימה. חודשיים קדימה? זה הקבוע הזמן שחושבים פה בחדר? חודשיים? אפילו פחות. תגיד, כשמסתכלים עליך עובדים, מה אתה חושב שהם רואים? הנה בא זה שבגללו פיטרו אותנו, או שבגלל זה יפטרו אותנו, או הנה בא המושיע של החברה. הרכישה היא לא סכום אפס. ללא הרכישה היה פחות טוב לבייס והיה פחות טוב לוויקס.
והיה פחות טוב למאור, והיה פחות טוב לעובדי ומנהלי וויקס. וויקס זה חברה של $2 מיליארד הכנסות. זה מכונה מדהימה. לא הייתי מצליח להגיע לפה בלי האנשים המאוד מאוד מוכשרים והמאוד מנוסים שוויקס יכלה לתת. ואני מקווה שיסתכלו על זה בתור האקזיט המוצלח ביותר בעולם. עשינו פרסומת בסופרבול בשנה הראשונה שאנחנו בחיים. מי עושה דבר כזה? Whoa. What's that? I just built a budgeting app with Base 44. Guys, Nina just built an app. Impossible. Nina can't code. Interesting. Can it generate reports? I can now. באיזשהו מידה, אתה מייצג את כל מה שטוב ב-AI, וכל מה שמפחיד ב-AI, או משנה ב-AI, או מטלטל ב-AI. אנחנו רואים את גל הפיטורים המטורף, לא רק פה בארץ, בסיליקון ואלי, והתחזיות שמדברות על סוף האנושות בטווח של כמה שנים קדימה, נכון? שבסוף העשור הקרוב AI יעבור את היכולת של האדם, אז הם כבר יכולים לשחק עם החיים שלנו, להחליט שאנחנו מיותרים. אני לא מאמין גדול באפוקליפסה. אני רואה את הצדדים החיוביים. אולי אתה מדבר מהפוזיציה, בגלל שזה טוב לסיפור האישי שלך? ברור שאני לא אובייקטיבי. אני רואה את זה בבייס ואני רואה מה זה עוזר לאנשים לעשות. אם אני רואה מישהו שבנה לאבא שלו תוכנה בבייס שמקריאה לו בטלוויזיה כל בוקר את החדשות, כי הוא כבר לא מצליח כל כך לראות. אני רואה אנשים שלא למדו מקצועות ליבה ויכול להיות שיצליחו לגשר על הפער הזה באיזושהי צורה, כי היה יוכל לעזור להם לעשות דברים אחרים. ואני רואה את זה בפיתוח תרופות. אז מה הדאונסייד שבכל זאת אתה רואה? הולך להיות רעידת אדמה הכי גדולה שידענו. ברור. משרות פה הולכות להשתנות, חברות השתנו לגמרי, חלק יימחקו, חלק ייבנו חדשות לגמרי. אז בעצם אנחנו פשוט לא מבינים מה קורה לנו מסביב, אנחנו עיוורים? צריכים ליהנות מהנסיעה בעיקר. כי? כשיצאה רכבת הרים לדרך, אז כבר, והיא בלופים, אתה לא יכול לעצור אותה. אין לך דרך לצעוק, לא, רגע, בואו שנייה, אולי ניקח פה ימינה. אנחנו צריכים ללמוד איך להשתמש בזה בחיים שלנו בשביל לעזור לאנשים. אנחנו צריכים ללמוד להסתגל לזה, כי העבודות בעתיד, לפחות לעשור הקרוב, יהיו סביב זה. אז מה אתה מציע לחבר'ה צעירים, שעכשיו מתחילים את החיים שלהם? מה הם צריכים לעשות? מה נכון שהם יעשו? הדרישות היום לאיך להצטיין הן משתנות, ואם פעם הם היו צורך בהבנה נורא עמוקה במשהו, לדעתי היום הם היכולת להבין קצת בהרבה דברים, ולהרכיב וליזום ולבנות. זה אירוע. מי שחושב, ונניח, לשבת עכשיו 4 שנים באוניברסיטה ללמוד תואר תכנות. אני לא הייתי שולח את הילדים שלי ללמוד תואר. הייתי שולח אותם להתנסות בלבנות משהו. זאת אומרת, לא ללכת... תושייה, יוזמה. נגיד היום, כשאני מגייס אנשים לבייס, אני מחפש אנשים שקצת מבינים טכנולוגיה, אבל גם קצת מבינים ביזנס, ומבינים את המשתמשים, מבינים קצת שיווק, ואז הם יכולים להרכיב, והם יכולים לרוץ לבד נורא מהר, כי הם יכולים להשתמש ב-AI, להשלים את העומק הזה. אתה גם בעצם אומר לי שבקצבים של היום 4 שנים זה נצח. מי מבזבז 4 שנים באוניברסיטה ללמוד דבר אחד? החיים הם קצרים, העולם שלנו הולך להשתנות מאוד מהר. לכולנו יש איזשהו חלום שכאילו אני אומר, זה הזמן לעשות אותו. אני לא יודע מה יהיה עוד עשור. היום יש לכם את הכלים לעשות את זה. הצעד הראשון הוא תמיד, הוא הכי קשה, אבל זה פשוט, אתה מתחיל את ההרפתקה הזאת, אין לך מושג לאן זה יגיע. אז אמרנו, נחישות, עבודה קשה, ללכת עם האינסטינקטים, גב, להיות בזמן הנכון במקום הנכון, ולעשות את הצעד הראשון להעז. כן, וואו. זה כאילו, כן, זה השיעור שצריך לקחת? כן, זה יהיה המסר שלי, אני חושב שזה טוב. תגיד, בכל זאת, איך נראים החיים מצד השני של ההצלחה? לא מאוד שונים. שזה הדרך היפה שלי לשאול מה המשמעות עם המיליונים עכשיו, עם כמה זה משנה את החיים. חופשה שעולה 5,000 שקל וחופשה שעולה 50,000 שקל היא לא מאוד שונה. לא, נו, בחייך. לי זה לא, הרי אני כאילו לא אומר את זה גם ממקום של להיות אקסטרה זה, אבל כאילו אף פעם זה לא היה... מה הדבר הראשון שהרשית על עצמך שלא יכולת קודם? לתת למשפחה, לתת לדברים שחשוב לי לקדם. כסף כרגע הוא עוזר לי לעשות דברים שאני מאמין בהם. אז מהבחינה הזאת זה נהדר, זה ממלא בהמון משמעות. ואתה מרגיש שפתאום גם כולם רוצים חלק ממך? לא בצד של הכסף, אולי בצד של הזמן, תשומת לב, עצה. יש איזה סכום שאחריו תגיד אני פורש? השאלה אם אני אפרוש או לא, לא קשורה בכסף. אז במה? האם אני קם בבוקר ומרגיש שאני עושה את מה שאני אמור לעשות? זה הדבר שאנחנו הכי אוהבים, זה לשבת, לצייר, מרגיע אותנו. ממש.
ובסוף הטוויסט הכי מפתיע בעלילה נמצא דווקא בבית, בחדר שבו איש העתיד חוזר אחורה בזמן כדי למצוא קצת שקט. הציור זה באמת כמו מדיטציה בשבילי. זה כיף מאוד, מרגיע את הראש. ואחרי שהבנו מה הוא מסוגל לעשות עם מקלדת, מי יודע לאן ייקח אותו המכחול. כאילו חזרנו פה למאה ה-17 באיטליה. זה החלום שלי, ללמוד ציור באיטליה. אז מה מונע ממך להגשים את החלום עכשיו? הרבה. הרבה דברים. אבל זה יהיה תוכניות לפנסיה. כן, לפנסיה זה החלום. שהפנסיה תגיע מתי? וואו, עוד הרבה זמן כרגע, בקצב הזה. בדרך כלל, אני שואלת אנשים איפה נראה אותם בעוד 10 שנים. הבנתי ש10 שנים זה באמת כבר לא רלוונטי, ירדתי ל5. תן לי את העדכון גרסה. כמה אני צריכה לשאול אותך קדימה? שנה. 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 זה מעבר להרי החושך במונחים של AI? וואו, ממש. אז איפה אתה רוצה להיות בעוד שנה, לסיום? אני מקווה שאני מתחיל להרגיש שאני עושה איזשהו אימפקט בתחום של סרטן. בייס ממשיכה לצמוח באותו קצב ומייצרת את אותה הרגשה בבוקר שאנחנו עושים טוב בעולם, ושאני איש משפחה טוב ושאני בעל טוב, ושאולי יש לי ילדים עד אז. שנה. משהו באזור הזה. מאור שלמה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה.